דווקא לא רע בכלל. 20,000, אני כמובן נקנה את זה, כן? רואים, זה גם לא עובד לי גם אני רוצה. מה זה לי? תראו, תקשיבו, זה לא הדבר הכי טוב, אבל זה... בסדר, זה כאילו לגרועים, אני לא גרוע, בגלל זה אני... לא עושה את הדבר הזה. יש פה עוד דברים מעניינים מאוד. בן דוד שלי ערוף על זה, כי אני לפעמים עושה איתו טריידים. אם עכשיו אתה תראה את זה ואני אשלח לך את הסרטון הזה, אני אסביר לך איך נכנסתי לשערות שלי, למרות שאני סיפור ארוך, אבל פשוט אני אסביר לך. קיצור, כמו שאתם רואים, זה כאילו לא יצא פה דברים כל כך ממש טובים, כל כך נדעים גם. זה פה אחלה דברים שאני פה. יצא לי אותו דין דון כבר, זה קל מדי. יצא לי אותו, אבל אותו אני מכרתי כבר, שתדעו. מכרתי לו במובינוס, יצא לי. מכרתי את זה אם אני לא טועה, כן מכרתי. את זה גם מכרתי, יצא לי. זה יש לי. זה מכרתי אם אני לא טועה. זה מכרתי גם. זה עכשיו יש לי. זה יש לי. זהו כאילו בקלי. הדברים כל כך מיוחדים וטובים. הייתם אומר שזה יותר מדי טוב ומטורף. זה אחלה יחסית. אני יודע שיצא פה משהו. אל תגידו לי, אני יודע שיצא פה משהו. צריך להראות לכם את זה, כן. אז אל תגידו לי, כן, יצא פה משהו, פספסת? לא פספסתי. זה גרוע מאוד, אל תקחו את זה, אני ממליצה לכם רק אם אתם ממש גרועים ואתם סליחה על המילה, כן? רק מתחילים, אז פשוט אתם יכולים לקחת את זה, כאילו, זה בשבילכם טוב. עכשיו סמי אמר שהוא עזר, בינתיים איתי לבד, והוא השאיר לנו בינתיים לבערך שעה לפני שסיימתי. אתם רואים פה? הדבר הזה. בכל מקרה זה דבר מטורף. תקשיבו, אני צריך את העצה שלכם. האם עכשיו אני לא יודע כבר. תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה איתכם טריידים, והאם אתם רוצים שאני אפתח את הלאקי בלוק, כי אני באמת לא יודע. כאילו זה דבר מענק שתלת את הלאקי בלוק הזה. יודעים מה? אין לי כוח, נו. למה נתי?